יש לו קרע קטן בשריר, אני די סקפטי לגבי ההחלמה שלו למשחק הגביע. המשחק הזה בשבת נגד נתניה הוא לא היה אמור לשחק בגלל צהובים. שיבוא 48 שעות נהיה יותר חכמים, אבל זה מצב די רגיש ולא נראה לי שהוא יהיה קשה למשחק. אבל נהיה יותר חכמים ביום ראשון. גם דקל וגם עדן, שני שחקנים מאוד מרכזיים שלנו ומאוד חשובים, אבל אין מה לעשות, זה כדורגל, יש פציעות, וצריך לדעת להתמודד בגלל זה שלנו סגל רחב וטוב. שטנדרי שישחק, יש אפשרות שדגני או דד ישחקו, כך שאני סומך על השחקנים האלו, ולא סתם הם נשארו בסגל. אני אמרתי בעבר שכל שחקן בסגל הזה הוא רלוונטי, הוא שחקן טוב, ובכל רגע נתון הוא יכול לשחק, וזה ההזדמנות שלהם להוכיח שהם שחקנים טובים. פציעות הן פציעות של חבלה, שזה משהו שזה יותר bad luck. הפציעה של דקל אולי זה קצת שונה, אבל דענו שזה יהיה קצת רגיש, אתה יודע, זה היומיים אחרי המשחק שלנו, אבל אין מה לעשות, נבחרת זה חשוב וזה מעל הכל. הוא הלך לנבחרת, גם דקל היה אמור לנוח השבוע, כי הוא בצהובים, וחשבנו שהוא יתאושש, אבל יש דברים שקורים ואין לנו שליטה עליהם, ואני גאה שיש לנו שחקנים בנבחרת, וחשוב ששחקנים ילכו לנבחרת, ואני בחיים לא אבקש משחקן שהולך לנבחרת, שלא יתאמן או לא ישחק. נבחרת זה מעל הכל מבחינתי, ואם הוא צריך לשרת את הנבחרת, שישרת את הנבחרת עד הסוף. גם אם זה פוגע בנו, וזה בסדר. יש לנו את השיקולים שלנו, למה אנחנו עושים, אתה יודע, אנשים, אתם אוהבים לקרוא לזה רוטציה או לא רוצה, אז שכל שחקן סגל לגיטימי, שחקנים, אנחנו מרגישים את השחקנים באימונים, לפעמים וגם במשחקים, ויודעים מתי יש עומס יותר, מתי יש עומס פחות, מתי מישהו צריך לנוח. אולי לא רגילים, אולי זה לא דבר שננסה בעבר וזה לא כזה רגיל, אני רואה את זה כדבר נכון וחשוב, ותמיד חוכמה להיות חכם לפני ולא חכם בדיעבד. כי בדיעבד כולם חכמים, אנחנו מנסים להיות חכמים לפני, ולראות את המצב הזה, לקרוא את המצב הזה לפני, ולא תמיד, אתה יודע, זה נראה כאילו החלטה, יכול להיות לפעמים זה מקצועי, לפעמים זה בגלל עייפות, אבל אנחנו רואים את הדברים לפי, לפחות אני מנסה לראות את זה, איך שאני רואה את זה ואיך שאני מרגיש את השחקנים. לפעמים אתם יכולים לתת איזה ביקורת, לפעמים זה יהיה נכון, לפעמים לא, אבל אני מנסה לעשות את הדברים בדרך שלי ואיך שאני מבין את זה, וכמובן לטובת הקבוצה ולטובת השחקנים. יכול להגיד שבחצי השני, ואני הזהרתי גם בחצי הראשון, שאנחנו צריכים לשלוט בקצב המשחק, אני אוהב שאנחנו שולטים בקצב המשחק. הייתה חזרה לעמדות, וגם בגול כולם היו בעמדות, פשוט לא לחצו את הכדור. היינו הכל ליד. היינו הכל ליד, ושאתה הכל ליד, אז אתה בסוף יכול להיענש. ואנחנו דברים שאנחנו נעבוד עליו, אנחנו לא ניתן שזה יחזור. אנחנו קבוצה דומיננטית, היינו לפני, ונרצה להיות גם בעתיד. אנחנו נעבוד על הדברים האלו. יש דקות, היה קל לצאת למתפרצות במשחק מול הפועל חיפה, וזה פיתה אותנו. מצד שני, שאתה לא מכריע ואתה לא מסת הגול השני, אז זה יכול להיות לרעתך בסוף השדבר, וזה היה לרעתנו. נתנו לפועל חיפה יותר מדי זמן לחשוב עם הכדור, וזה לא דבר שנתנו בתקופה האחרונה, לפחות מאז שאני נמצא, הקבוצות נגדנו כמעט ולא היו, כמעט ולא היו מגיעות למצבים. במשחק הזה, שוב פעם, גם לא במהלכי משחק, הם הגיעו למעט מצבים, אולי משני מצבי אאוט, ממצב אחד של קרן, ובסך הכל אנחנו נתקן את הליקויים שהיו בחצי השני, כי אני חושב שבחצי הראשון היה לנו מחצית טובה מאוד, שיכלנו לפחות להוביל 3-4-0, ואני ראיתי את הוידאו היום, ועכשיו יש לנו אספה, והיה לנו חצי יוצא מן הכלל, עם מהלכים יוצאים מן הכלל. זה לא הייתה טעות, אני מרגיש את בוקולי, בוקולי הוא אולי השחקן אחד הדומיננטים שלנו בחודשים האחרונים. יכול להיות שיכול להישאר עוד 10 דקות, פחות 10 דקות, אני חושב שבגדול הייתי מוציא אותו גם בדקה 50 או 55, כי אני רציתי אותו להרוויח אותו גם למשחקים אחרי זה. ג'אברג הוא שחקן כישרוני וטוב, ולא בגלל זה הפסלנו את המשחק. ולדעתי, סליחה, לא בגלל זה עשינו טקו, אתה יודע, בשבילי טקו זה כמו חצי הפסד, אבל לא בגלל זה עשינו טקו. ואתה טעות בשער שעשינו, והסברתי את זה מקודם למה זה היה, אבל אנחנו נתקן ונלמד ונהיה יותר טובים בהמשך. גם ידין אמור לחזור, ואין לנו את כל הכלים, גם ידין יהיה כוח שהוא תוספת שהוא יחזור. בוקול ישחק שני משחקים מדהימים, גם בגביע וגם מול ביתר ירושלים, בקצב מטורף לגיל שלו, בהפרש של 4 ימים, שזה לא דבר של מה בכך. אבל צריך גם לשמור עליו, ואני עושה את זה. גם, נכון, אני חושב שמשחק מול נתניה הולך להיות משחק קשה מאוד, נתניה קבוצה מסוכנת, ויודעת להתעלות מול קבוצות חזקות בעיקר, משחק טוב, אנחנו נבוא כמובן בשביל לנצח, אנחנו לומדים אותם, הם יודעים שהולך להיות משחק קשה, ראינו איך הם שיחקו גם בירושלים, הם שיחקו טוב שם, הם קבוצה מאוד מסוכנת מבחינה התקפית, נתכונן להם בהתאם, אנחנו נרצה לחזור למסלול ניצחונות, אני לא אוהב שאנחנו אחרי תיקו, תמיד אני אוהב לחזור למסלול ניצחונות כמה שיותר מהר, נעשה הכל בשביל לעשות את זה. בשביל להרגיש עוד פעם בעניינים. קודם כל, לגבי השאלה שלך, אנחנו לא משנה מהי התוצאה בגביע או בליגה, אנחנו נשחק עד סוף העונה, אנחנו מחויבים למועדון, לחולצה, אנחנו קבוצה מקצוענית, אנחנו לא בגלל הפסד זה או אחר מתפנצ'רים והולכים לים. אנחנו משחקים עד הסוף, עד סוף הליגה, עד סוף הגביע, מנסים להשיג את הכי טוב שאפשר, אנחנו מחויבים לקהל שלנו, מחויבים, השחקנים מחויבים לעצמם ולמועדון, כך שזה בכלל לא שאלה. לגבי תמיר קורא, הוא שחקן בסגל, הוא שחקן שמתאמן טוב בסך הכל, אין לי טענות, אם אני אצטרך להשתמש בו, אני אשתמש בו.
קודם כל פער 8 היה גדול, גם פער 10 הוא גדול. אני לא מתעסק במה שקורה עם מכבי תל אביב, מבחינתי הם יכולים לרוק כמה שהם רוצים, אנחנו מתעסקים בעצמנו, אנחנו ננסה לעשות את הכל בשביל באמת להיצמד. אמרתי, אנחנו לא נוותר עד הסוף, כל עוד יש סיכוי, אנחנו נעבוד קשה בשביל להיצמד למכבי תל אביב, נשחק בכל הכוח, עם כל הכלים שלנו, בשביל להיצמד וללכת הכי רחוק שאפשר. באמת בשיא המאבקים שלנו עכשיו, גם בליגה וגם בגביע, ולא יהיה נכון לעשות תוכניות או לזרוק שמות לאוויר, כזה באמת לא במקום. אנחנו מתרכזים בעשייה שלנו, בדרך שלנו, אנחנו נמשיך קדימה, אנחנו לא מועדון שמוותר. השחקנים יודעים, והם בעצמם לא מוותרים, נחושים להמשיך עד הסוף, לשחק כדורגל טוב וחיובי, שהקהל שלנו ייהנה. יש עוד משחקים מעניינים בצפונה.